היי חברים, כאן צביקה נטורופט, ואני רוצה לדבר איתכם בסרטון הזה על תסמונת המעי הרגיש. מדובר בהפרעת עיכול מאוד שכיחה, נראית יותר בנשים מאשר בגברים. היא מתבטאת בנפיחות או אי-נעימות בטנית, בגזים, בשינויים בפעילות המעיים, בין אם זה נטייה לשבשולים או נטייה לעצירות או שילוב שלהם. בדרך כלל הרופא ייתן את ההבחנה הזאת אחרי שנעשה בירור ששלל מחלת מעי דלקתית, צליאק או איזושהי הפרעת עיכול ברורה ואורגנית אחרת. לתסמונת המעי הרגיש יכולים להיות ארבעה גורמים. הראשון, רגישות יתר של עברי מערכת העיכול. הגורם הזה מאפיין 60% מהמקרים ובדרך כלל הוא מתבטא בכאב, כלומר מסביב ליציאות בדרך כלל יהיה גם כאב ותחושת הקלה לאחר היציאה. הגורם השני, פרפרים בבטן או gut brain axis. זה בדרך כלל מצב שבו אותם תסמינים שדיברתי יראו רק כאשר יש איזשהו גורם סטרסוגני. מסביב לסטרס בעבודה, מסביב לסטרס בלימודים, מסביב לסטרס במערכת היחסים. משהו צריך לקרות מחוץ עלינו, ואז יש את אותה הפרעה בפעילות המעיים, גזים, נפיחות וכדומה. הגורם השלישי, שינוי בתנועתיות המעיים. הגורם הזה פחות שכיח, והוא נראה בדרך כלל אחרי ניתוחים או כל התערבות כירורגית, שהיה בה פגיעה במערכת העצבים. ואחרון, שינוי במיקרוביום, שהוא כמובן הנושא אחד הנחקרים והמעניינים היום, אותם חיידקים טובים שנמצאים במעיים, ואנחנו יודעים שתזונה לא נבונה, תרופות מסוימות, הרבה חוץ מאנטיביוטיקה, ואפילו ניתוחים יכולים לגרום לשינוי במאזן הטבעי של החיידקים, וכתוצאה מאותו שינוי יהיו לנו תסמינים כמו נפיחות, גזים ושינויים בפעילות המעיים. אז כאמור, תסמונת המעי הרגיש, ארבעה גורמים מניסיוני, בדרך כלל יש שילוב של הגורמים, והטיפול בכולם זו דיאטה שנקראת דיאטה דלת FODMAP. שזה ראשי תיבות למושגים באנגלית, ואני אדבר עליהם בסרטון אחר. אם קיבלתם ערך בסרטון הזה, מוזמנים לתת לייק, לשתף, להירשם לערוץ, ואפילו להגיב למטה בתגובות. המון בריאות.